4 צעירים עומדים להגיע לעיר הגדולה, תל אביב. לכל אחד מהם חלום אחד ויחיד, לכבוש מקום בתעשיית הבידור הזוהרת של ישראל. מור, ברמנית וסטודנטית לתקשורת במרכז הבינתחומי, תעזוב את ביתה בהרצליה. אומרים לי שאני צפונית, לעתים קרובות מאוד, וזה מעצבן הסטיגמה הזאת על בחורות שאוהבות להתלבש ונראות סבבה מהרצליה. היי! שעזרי במזוודה. אמרתי, רק שלא היא פקצות, כן, קשה להסתדר עם פקצות. אני לא פקצת. מור תנסה להתקבל לעבודה בתוכנית הריאליטי המצליחה, היפה והחנון. אז מאיה בר-און, בת 19. מה את חושבת עליה? כולי טפטפתי, לא הרגשתי טוב. אחרי 20 שניות הספיקי להבין שהיא כאילו מתאימה לתוכנית. שיחקתי אותה. אם היית מתחיל איתי בבר, אז כאילו, יכול להיות שהייתי זורמת איתך. סבבה, אז דבר איתי אחרי זה.